חברים יקרים, שימו לב, שתי דקות אולי, לא יותר, אני מוכיח לכם איך אסתר חיות מחקה את התביעה נגד עצמה. אני ניגש לכתב התביעה המקורי, הכל עם חותמות, מי שמבין עניין, וניגש לכאן. מספר התיק 40-62-03-18, שר שוקר נגד מדינת ישראל. אני לא ארחיב, אבל בוא נלך לטיעונים נגד אסתר חיות. אוקיי, שימו לב, אני אתחיל כאן. סעיף מספר 4. אוקיי, אותי מעניין סעיף מספר 4 ו-3. 3. לא משנה מה אני עושה, אני טוען שאסתר חיות ביצעה פעולה לא חוקית, ולכן אני תובע את מדינת ישראל. זאת אומרת, אסתר חיות היא או נטבעת או עדה מרכזית, אוקיי? אני מקרב באופן מכוון שכולם יוכלו לקרוא, ואותי מעניינים, שימו לב, מתחיל להיות גברת חיות, נכון? אז בואו נתחיל ככה. הנה. אז התחלנו עם גברת חיות, אבל בואו נתרכז כאן. לעניין גברת חיות והמשך תיאור נזק. קבע שהנטבעת בהליך 14-37, מסרה תצהיר עדות ראשית כדין, כאשר לא היה דבר כזה מעולם. אוקיי? יפה. זה כתב התביעה, מובן שהוא נגד אסתר חיות, נכון? אני מאשים אותה. הנה, וגם כאן אני כותב מה אני דורש. עקב שירות משפטי רשלני חריג ומובהק ברשלנותו, מזעזע ומפליא מאין כמוהו, סעד נזיקין מבוקש. אוקיי, לא נראה, לא, זה לא, זה לא חשוב. העיקר שאסתר חיות היא נטבעת. אוקיי? עכשיו, בוא נלך לראות את פסק הדין של אסתר חיות. 1227/20. אנחנו נקצר, בסדר? כי אין לנו זמן. אנחנו פשוט נראה, קודם כל דרך אגב, שימו לב, דבר מאוד מעניין. מה אני כותב? ואז היא כותבת ומצטטת אותי. ואז יוכל הציבור להחליט אם בית המשפט העליון הוא ארגון פשע או לא. נכון? ארגון פשע. עכשיו בוא נראה מה היא כותבת. שימו לב. כי גם לגופם של דברים, אין בטענות שעלה מערער כדי להקים חשש כלשהו לקיומו של מסו פנים. אוקיי? עכשיו, בואו נוודא ונוכיח שפסק הדין הזה הוא על כתב התביעה שאני הראיתי לכם. אני הולך למסמך מטעם הנהלת בית המשפט. אוקיי, אני בא לכאן. נכון? רואים שזה מקורי, הנה כאן. ושימו לב, הנה כאן. 1227/20, שם ותעודת זהות, תיק רגיל, שר שוקר נגד מדינת ישראל, מי השופטת? אסתר חיות, נכון? על איזה תיקים? הנה, בבקשה. הנה. הופ. 40-62-03-18. זאת אומרת, זה היה בשלום, וזה הערעור עליו במחוזי, זה הערעור שהיה על המחוזי, אוקיי? וזה היה הערעור על זה. לא משנה, העיקר יש לנו קשר ישיר. 1227. 46. ואז הוכחתי בקלי קלות שאסתר חיות מחקה תביעה נגד עצמה. תשובה רשמית של יריב לוין. שנייה. הנה תשובה רשמית של יריב לוין. הנה כאן, בוא נראה קודם כל שזה יריב לוין באמת. הנה סגן זה ושר המשפטים יריב לוין, נכון? נכון? יפה. בוא נלך נראה. שימו לב. למעלה מן הדרוש יצוין כי מעיון בהחלטות שבהליכים הנזכרים עולה כי ניתן מענה ענייני ומנומק לבקשות אשר הגשת
זאת אומרת, הוא לא מתערב. בוא נראה מה כתב נציב תלונות השופטים אורי שוהם. סוף דבר, התלונה נדחית בזאת על כל חלקיה, זאת אומרת, לא הוכחתי כלום. מה כתב בגץ? אלרון, גרוסקוף ורונן, העתירה נדחית איפה? ומה כתב פוגלמן? גם הבקשה נדחית איפה. זאת אומרת, אף אחד לא מצא פגם באסתר חיות. תודה רבה ולהתראות.